למה לבוא לכנס השמרנות? כי נמאס לכם מהשמאלנות הנדושה של התקשורת, מהסמכויות ששופטים אקטיביסטים תפרו לעצמם, מהפוסט-ציונות הדשנה של האקדמיה. כי אתם צמאים לישראליות ציונית, ליברלית, אינטלקטואלית, המכבדת את עצמה. בכנס השמרנות תשמעו הרצאות ודיונים מעניינים, נועזים ובעיקר שונים. שונים מהשיח הישראלי הצפוי, הרדוד והחלול של הטוקינג הדס. ובעיקר תפגשו הרבה הרבה אנשים כמוכם, המחפשים ישראליות יהודית, חופשית, אותנטית ובועטת. אני אהיה שם, ניפגש בירושלים.